לירזי, כל שנה אתה בא ושואל מה להביא לי מתנה, וכל שנה חוזרת ונותנת את אותה תשובה. את המתנות הכי נהדרות שלי קיבלתי, את אחיך ואותך. השנה ליר ובן, בואו ונעשה משהו אחר. נתרום ארוחת חג דרך ארגון לתת. בעבור עשרות אלפי משפחות, המתנה הכי טובה לחג היא ארוחה. במקום לקנות מתנה לחג שאף אחד לא צריך, תורמים ארוחה למי שצריך אותה באמת. כנסו לאתר לתת, או חייגו כוכבית 6833, הכי קל שבעולם.